חמש. יש חמש יהודים והמחבל. המחבל הוא גם בתוך ההרוגים. יש חמש יהודים והמחבל. רבי ישראל, מה טוב לעשות ביום העצמאות? תחנון, כלום או הלב? לעשות כמו חדרה ועקויה ואין פה תשובה לדרך אין העורים אצלם שנחמד לרמות הוא רצה ללכת לרמות לעזב שם הטקסי עם הפצצות נתפוס יצאו על הדרך, והוא והטקסי נתפוס על הדרך, לא רואה שום ברמות. אני חושב אולי יפחדו ללכת עוד פעם. לרמות שיהיה כמו בחדרה וכמו במקומות אחרת כן? אז הסלשי להתפוס עם הפצצות ועם הערבי על הדרך סלם שאנחנו נפלויה לרמות ברוך השם כמוד ומגיבים על הדרך שם שאנחנו שרמות נתפוס את כל הקצי שלי הכל עם האוויר
כזה. אולי יפנו עוד ללכת לזכות. תן לי שימו לי לא. אבל בוודאי יגיד נמח ויופוע וכבה פרה ואלכו זה כל עוד נמח נחמן היומן זה כל עוד טוב כאילו כולים זה כל עוד צדיקים וכל עוד זה וכל עוד צודים, כל הצדר כאילו, וכל דיבר ודיבר שלו. לא אני עונה, אני זכיתי. הוא אומר את זה, כזה מהספרים שלו. נחמן, נחמן. איפה זה כספר? נעימה. לא, נחמן, נחמן, נעימה. זה לא יעבר. כן. נח, נח, קשה להגיד. לא. נחמן, נחמן, קשה להגיד. נחמן, נחמן, נעימן. נעימן, זה לא שם. זה המקום שהוא נמצא, הוא אומן. אומן, נעימן. אבל נח זה שם. אבל נח, זה שם. נחמן, נחמן. נעימן, לא זאת מישהו, זה בדיוק האוזיות, כן, נעימן, נחמן, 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 נעימן, הוא יכול לכל המחלות, לכל דבר.
נחמן, נחמן, מיומן. נחמן, מיומן. קר מאוד. וגם כן, יואל אמר שיש לו גידול. פה, באזור הזה, יש לו גידול. כן. בין הדבעות ליד. כן, ננח. אז הוא עכשיו. ננח. ננח. נחמן, נחמן. נחמן, נחמן. מאומן. מאומן. כן. לא מינים. יצחק הוא בבדי. כן. לא. יש לו אמון לא. תפיעו, תפשילו, באמונה. כן, אז לא צריך... כך, אפשר... לא, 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 שיגיד לנוח. אמרו לי, שזה... להגיד לזה, שם, נחמן, נענח, נחמן, נחמן, נהי אומה. הוא יכול להגיד לרופאים, שילמדו. אמרו לי ככה, אני אומר, בי ונעזור בו. בסדר. נענח, נחמן, נחמן, מי אומר? אני כן צריכים לומר, אין אומר. אני עושה לכם מי אומר. רבי זכר, סליחה רבי זכר. רבי זכר. אני לא יודע, כשמישהו סיפר לכם, אז שמעתי. כשמישהו בא וסיפר לכם, רק אז אני שמעתי. אתה שמעת? מתי שסיפרו לכם? אתה אמרת? כן. אתה גם בי שמעת? אני שמעתי, אבל אלא תפסו אותם, המשטרה. תפסו אותם. ככה אני חושב. הגרמנים וישעים היטלר. כל הממשלה, כל הגרמנים, רק ישעים אחד. ושאים היטלר. ושאים מדינת היטלר. היטלר. כל הגרמנים, כל הגרמנים אין היטלר. הם יכולים להתגייר? רוב ישקף ויגיד אש הוא לא יודע איפה ללכת אם לצפייה, אם לצפות, מי יש אוליים? אין לו נמצא איזה משהו נשכר. לא יודע, אני כבר אוהב שהוא רוצה ללכת בקוידל בערבי, להתפלל.
שהוא חולל, שהתפלל, שהשביש ברוך ייתן רפואה שלמה. ייקח מזון וישקף. אין לי איפה ללכת, אין לי יודע, אין לי מכירים, אין לי יודע, אין ללכת לירושלים, אין ללכת לטבריה, אין ללכת לנהל, לכאן. מזרון, ישכב עליו, הוא יגיד, הראש כואב לו, לא יכול ללכת. וגם גיל, כואב לי גם גיל. אני יודע איפה ללכת, שיגידו לו איפה ללכת, אין ירושלים, אין נצרות. פתאום ייקח מזרון, ישכב עליו. תקום, יש עבודה. אני כואב לי פה, וכואב לי הראש. אינני יכול ללכת. יש הרבה דברים. יעשה עצמו כאינה די איפה בברד. יגיד אבי סבובי הדסו, אמר לי לעשות עליה כמו שהיינו, כמו מטורף. זה מה לעשות? הוא צריך להגיד להם שאתם אמרתם לו? הוא צריך להגיד להם שאתם אמרתם לו? לא, לא, חד ושלום. לא, לא. הם יקחו אותי את ויסה. ראינו גיאו. טוב. ראינו שהוא בלתי נורמלי. אז זה ראינו. אבל הוא צריך להזכיר את השם שלכם? רבי יצחק. לא, כלום. כלום. יש לי איזה דפיס, אבל זה... אולי? הוא לקח חיילים, לא יצא לעצמו משוגע. לא יזכיר את שמי. רק בעצמו. אמרו שלא יהיה בסדר. פעם לוקח, פעם לוקח. אבל איתכן אולי הוא יגיד שיכול ללמד להם את השיר ננח? שילמד? יעשה את זה כמטורף, כבלתי נורמלי. ייקח עזרון וישכב עליו. מה זה?
יש לו עדה? עדה לא יראה כזו? ירוויח כזה? הוא צריך לקחת מזרון איתו מהבית? הוא צריך להביא מזרון מהבית? יש לו גודל. זה לא חשוב. איפה זה? יש לו מזרון. הוא חודה. כי הוא חייב לקרוא ולקרוא. פעמים קוראים ברגעים, פעמים קוראים בידיים. עד שיתחילו לחשוב שהוא לא נורמל. אז יגידי לו, לך הביתה. אתה לא חייל טוב. לך הביתה ונגמר. אם הוא פה. קוראים לי גם פה וגם הרגעים. הם יביאו רופאים. הרופאים יגידו, קוראים לי פה וקוראים לי פה. הרופאים לא ידעו. הם יכתבו שהוא חולה. השם שלי. יש עוד חיילים שהם צעירים להיות בלתי נורמליים. תקופה גדולה. הם יחשבו שהוא לא כל כך נורמל. לפעמים יש לי כאבים פה, לפעמים פה, לפעמים הרגעים, לפעמים הילדים. אני לא יודע מה יעזור. אני צריך רופא. וגם כבית חולים. קורא לי פה. הרופא שם פה. פה גם כן. לא רק פה. רק שמויארקי זה השם שלי, כי אני יכול ללכת ביצור. שאני לא אמד את החיילים של אז לעצמו, כמו בלתי נורמלי. זה רק אני. שלא יעידו ממני כאן. למה? אני לא יודע. מה זה? הם יתנו לו רופא. ורופא יגיד פה, יש מה רופא. ועבור יש לי כאבים. פה, ופה, ושמה. הרגעים, אז אני לא יכול ללכת על הרגעים. אני לא יכול ללכת נעליים. מה? הוא ילך בלי נעליים.
הוא יגיד שהגעים חויבים לו, הוא יכול ללכת אלין הלייב. אבל אם ידעו שכואב לי היער, פעמים יש כאלה פה, שמה. יש פה כואב לי היער. והיום כואב לי הלב. יבואו ויגידו לו, לך הביתה. אתה פטור לגמרי. ילך ולא יגיע ולא יהיה נעליים. כואב לו על הגייר, לא יכול ללכת לו לנעליים. רופא, ובית חולים. לא מנהל רגעי. רק שלא יעידו שאני אמרתי להם. אני כסף, אני רואה שנסור לירושלים. בלי כסף, אני רואה שבקרת אותי. שאני אבקש כסף בשביל לנסור? הוא יהיה לו ארבע שמות. הרבה שמות, הרבה שמות. יש לו שם ככה וככה. אז שמעון ו... אינני יודע השם שיש לו. אינני יודע. יעקב פרו יעשה עצמו כאינו נורמל. וגם ימשיך בו את זה. אולי תיתן לי כסף, אני רואה שלנסוע את ירושלים וכסף מרור לי להתפלל. תראו בו. רק ככה, הוא בן אדם כזה שהוא בלתי נורמלי. אין לו שם, אין לו זה, אין לו כואב וכך, לא יכול ללכת בין הלייב, הרגעים כולם לא. תן לי רופא. שיהיה מה אמר את זה, מה יש בו רגע היום? יש לנו כמה מיני רופאים. יש רופאים של רגע היום, יש רופאים של הראש, יש לנו מיני רופאים. Thank you.
או יש לו כל מיני מחלות. ולדעי מה לעשות, ואיפה לפנות, עוד שפעת, עוד ירושלים. זה לא יקסף, ורוצים, הנחג, ורוצים לקראת אותו. אני חולה. אני חולה. אני חולה. רק אני צריך רופא ובית חולים. הוא יכול לאכול, הוא יראה לי פה, הוא יקרב לי פה. רק רופא ובית חולים. רק אני יודע שאני חולה ואני צריך רופא בית חולים. כואב לו, פה, לא יודע מה לעשות. אולי הרופא ייתן לי רפואות? ובית חולים. אם נתנו לי רוזים גדולים, אז נעוז נדע לא לעשות. אני לא רוצה. יש רוזים שקר. אם היו רוזים רוזים, אני לא יודעים גיום. סבא, זה בשבילכם. יאתה? מיישה מהנוי. אה? מיישה מהנוי.
מוישה מהר נוף. לא, שרבי, שרבי. כן, סיידר. אבל אם לא יודע מה זה, זה רפואה. כן. אבל לא יודע מה זה. לא יודע. הם שקרנים, מרוצים. מה זה סבא? מה צריכים לדעת? מה זה? מה צריכים לדעת? רפואה? כן. כל התאיר רפואה. הם לא יודעים. לא יודעים שזה רפואה. הם לא יודעים. הם אומרים שזה רופאים. הם שקרנים. סבא רוצה לשתות משהו? דוד, אתה רוצה להביא לו שתייה? כן, לא רואה. סבא, מה אתם רוצים לשתות? הלכתי לדייל, ולא יהיה כוח. חזרתי. רפואה שלמה, שהשם ייתן לכם כוח. תגיד לי, רופא! הנה, הנה הרופא. הרופא לא ידע שזה רפואה. סבא, יש מישהו קוראים לו אברהם וייסהנדלר. אברהם וייסהנדלר. הוא מוסיף ספרי ברסלב. Any good? No.
מי רוצה לתפוס אותך, סבא? מי רוצה לתפוס אותך? מי זה רוצה לתפוס אותך? אלה יש איזו מיוחד. זה לא אבל מה לומדים בבית ספר הזה? מה לומדים שם?
אחר הפנדגת, והוא כולם, אבל הלוז לא היה היה. אוכי וחרב היה, אני לא יודע. אבל אמר שאולידו, בריקוד כזה, ובניגוד כזה, Yeah, you got that.
יוזף גיינו. אם להם
That's the devil.